ללא ספק, שר האוצר כחלון הוא אחד מהשרים הכי טובים שהיו לנו אי פעם. השכר הריאלי עלה בעשר השנים האחרונות בכמה? מישהו יודע? כלום. אפס. אפס שכר ריאלי. מ-2015 עד היום, השכר הריאלי עלה בשיעורים שהם יותר גדולים מהתוצר לנפש. זאת אומרת, גם צמיחה של השכר וגם צמיחה מכלילה של התוצר. מדד השוויוניות בעולם, שוודיה. מקום ראשון. ישראל, מקום 66. בשלוש השנים האחרונות יש ירידה נאה באי שוויון וצריך להמשיך לכך. מחירי הדירות בישראל, דירת ארבעה חדרים. דירה ממוצעת. כמה משכורות עלתה? בשנת 1988, 44 משכורות. וכמה זה ב-2014? 137 משכורות. הוא הצליח במאמצים באמת בלתי רגילים לעצור את מחירי הדיור, ולהוריד את מספר המשכורות הממוצעות לדירה. ההישג הכי חשוב שלי זה צמצום הפערים החברתיים. ערכית ומוסרית, זה היה האתגר הכי גדול שלי, ואני שמח שהצלחנו בו. גם אנחנו בוחרים כחלון.